היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? מי שראה את הסרטון הזה יודע עד כמה חיות יכולות להיות מסוכנות, אפילו אם אלו החיות הכי חמודות בעולם. וזה עוד פרק לסרטון של בעלי חיים שתקפו בני אדם. אבל אל תדאגו, הם לא הרגו את אף אחד. את הקישורים לפרקים הקודמים אני משאירה לכם כאן למעלה וגם בסוף הסרטון, ועכשיו מתחילים. פגשתם תרנגול? אני לא ממליצה לכם להתקרב אליו, כי לך תדע מה יש לו בראש. אולי הוא יהיה אגרסיבי כמו התרנגול הזה וגם ירצה לתקוף אתכם. וכאן דווקא בסרטון הזה הוא רק ניסה לנשוך לו את האצבע, אבל ראיתי סרטונים כשתרנגולים פשוט מתחילים לרדוף אחרי האנשים, וזה נראה פשוט הזוי. אז תזכרו בהמלצה הזאת שלא כדאי להתקרב לתרנגול אם אתם לא רוצים שהוא ינשוך אתכם כמובן. וזה בטח דייג שתפס סרטן במקום דג ורצה להצטלם איתו, אבל זה לא אומר שהסרטן גם רצה להצטלם. בטח, רק תנסו לדמיין מה מצב הרוח שלו עכשיו. מישהו הוציא אותו מהמים וגם הרים אותו באוויר, ותסכימו איתי שאם אתם סרטן זה לא נשמע כמו התחלת יום טובה. גם אני הייתי מנסה להגן על עצמי ולתפוס את הדייג הזה. וואי, נראה לי שזה לא יכול להסתיים בצורה טובה. מה היא עושה? אבל תכלס, למה היא הייתה מצפה? שהיא כן תוכל לרכוב על האלפקה הזאת? האלפקה המסכנה היא כל כך נבלה. אבל באמת, אם מישהו עכשיו קופץ עליכם והיה מנסה לרכוב על הגב שלכם, רוב הסיכויים שגם אתם הייתם הולכים איתו מכות. ואיך בא לי ללטף את האלפקה? רואים שיש לה פרווה כל כך רכה. ראיתי אלפקות רק פעם אחת בחיים כשנסעתי לספארי. היה שם ממש כיף. ושם האלפקות לא היו אגרסיביות. אולי כי התנהגתי בצורה נחמדה ולא ניסיתי לקפוץ עליהן? יכול להיות. וואי, רואים שהטוקי הזה היום קם ברגל שמאל? הכל מעצבן אותו, גם הכובע וגם האוזן של הגבר הזה. אבל מה יש לו? רואים שהגבר הזה פשוט עומד, מחייך, צוחק ואפילו לא נוגע בטוקי. אז מה יש לו נגדו? או שהוא מתנהג בצורה כזאת לכל מי שמנסה להצטלם איתו? רואים שלחתול כבר נמאס לשמוע איך היא מנגנת בכינור. אני מסכימה, זאת לא המנגינה הכי יפה בעולם, אבל רואים שהילדה רק לומדת לנגן, אז לא יפה מציתו להתעצבן ולהפריע לה. ותקשיבו, איזה כיף שהחתולה שלי חירשת, והיא לא מתעצבנת כשאני מנגנת בפסנתר או שרה, אחרת גם הייתי בבעיה. ומי שעוד לא רשום לערוץ הראשי שלי, תיכנסו ותירשמו, כי גם שם יוצאים המון סרטונים, וכמה שיותר סרטונים ככה יותר כיף. אז כאן למעלה יש לכם את הקישור וגם בסוף הסרטון, ועכשיו ממשיכים. יש למישהו מושג מה הם עושים? מה הם מנסים להראות לחתול? אבל איזה חמוד, איזה כפות לבנות יש לו, מה? אומייגאד. בעצמי נבהלתי כשהוא נשך אותו. אבל לדעתי החתול לא אשם. האשם זה שהציק לו. אבל עד לרגע האחרון, עד לרגע שהחתול נשך אותו, לא חשבתי שזה יכול להסתיים באסון. כי בדרך כלל אפשר להבין מה מצב הרוח של חתול לפי המבט שלו. וכאן הוא לא נראה עצבני. אבל בטח מצב הרוח של חתולים גם יכול להשתנות בשנייה. בדיוק כמו לאנשים. או שזה רק אני ככה. אם בסרטון יש גמל, זה אומר שאפשר לצפות לכל דבר, כי ראיתי המון גמלים משוגעים. זה רואים שהוא לא ממש רוצה להתנשק עם הגבר. תראו, תופס אותו ומנסה לנשק בכוח. ותקשיבו, הייתי אומרת שהתגובה שלו די נחמדה, כי אם מישהו היה תופס אותי ומנסה לנשק בכוח, הייתי הולכת איתו מכות, ואחרי זה בטח היו צריכים לפנות אותו לבית חולים. אז אל תנסו לעשות את זה לאף אחד, לא לאנשים ולא לגמלים. איזה גמל מסכן, בטח נמאס לו להצטלם עם אלפי אנשים שבאים לגן חיות. אולי רוצה לשבת בשקט, לאכול קש, להעביר זמן עם גמלים אחרים, או מה הם עושים בדרך כלל. הילד הזה מראה לחתול מה הוא למד, אבל החתול בטח לא ידע שזאת פשוט הצגה, ו100% חשב שהילד רוצה להרביץ לו. אגב, כשהייתי קטנה היה לי חתול בול כזה, לבן עם כתמים שחורים וזנב שחור. אם אמצא את התמונה שלו אני אראה לכם אותה, כדי שתוכלו לראות עד כמה הוא דומה. אם בחוף ראיתם כלב ים שעושה מדיטציה, עדיף שתעזבו אותו בשקט, כי אף אחד לא אוהב כשמפריעים לו. והילדה הזאת כל כך נלחצה, היא פשוט ברחה ממנו. אבל אני מסכימה, הוא כזה חמוד. בטח גם אני הייתי רוצה להתקרב אליו ולהצטלם. ואני כל כך אוהבת כלבי ים, לדעתי הם כל כך חמודים. ברצינות, מה יכול להיות יותר חמוד מהחיוך הזה? מה הוא עושה? ומי זה שם בכלל, חתולים? לא, זה קופים. וואי, לא נראה לי שזה רעיון טוב.
אמרתי לכם. אבל שוב פעם, למה הוא היה מצפה? שהקופים לא ירצו להגן על עצמם? וטוב שהוא הצליח לברוח מהם. כי אם הקוף היה תופס אותו, הוא בטח היה קורא לו את הצורה. אבל מעניין, איפה הוא פגש אותם בכלל? בגן חיות? או שזה פשוט פארק רגיל והקופים הגיעו לטייל שם משום מה? הכל יכול להיות. בחורה שעושה סלפי וחתול. מה יכול ללכת לא לפי התכנון? וואי, בטח לא הייתה מוכנה לקבל סתירה מהחתולה שלה. אבל באמת, לא הבנתי מה כל כך עצבן אותה. כי תסכימו איתי, זאת לא התנהגות רגילה לחתולים. כי גם לי יש חתולה, והיא אף פעם לא עשתה לי ככה. ואי אפשר להגיד שלא ניסיתי להצטלם איתה ולעשות סלפי. לא, להפך, יש לנו 1001 סלפים ממש מצחיקים, ואף פעם לא קיבלתי מכה ממנה. עוד סלפי, הפעם עם כלב קטן. אבל נראה לי שהמטרה של הגבר הזה זה לא לעשות סלפי, אלא פשוט לעצבן את הכלב שלו. הנה, קיבלת את מה שרצית. מעניין, הוא נשך אותו? אגב, לא יודעת אם זה באמת ככה, פשוט שמעתי את זה מהרבה אנשים, שכלבים קטנים הם הכי אגרסיביים, שהם הכי משוגעים ותוקפים אנשים, אבל אף פעם לא היה לי כלב, לא קטן ולא גדול. אז באמת, אין לי מושג. ומי שיש לו כלב קטן, תכתבו בתגובות. מה האופי שלו? הוא חמוד או שלא ממש? באמת מסקרן אותי. או, הן כל כך חמודות. איזו חתולה גדולה ורכה. גם אני הייתי רוצה לחבק אותה. אבל לא, לא הייתי רוצה שהיא תנשוך אותי. וואי, זה היה מפחיד. אבל לא נראה לי שזה היה כואב. הילדה צוחקת. כ-100%, אם החתולה הייתה עושה לה שריטה, היא לא הייתה מחייכת, היא הייתה בוכה. ומי זה? זה דוב? לא. אומייגאד, אומייגאד. לא, זה לא היה דוב. זה היה מישהו קטן. אבל... וואי, נכון זה כזה מפחיד כשהוא תוקף אותם? אבל מעניין מי זה היה, את מי הם פגשו שם? הוא לא נראה כמו כלב, הוא דומה לדוב, אבל קטן מאוד. בקיצור, אם יש לכם מושג מה זה החיה הזאת, תכתיבו בתגובות. או, וכאן אין שום ספק שזה דוב. רק תדמיינו, התחלתם לעשות על האש בבית, ופתאום בא דוב לגנוב את הבשר שלכם. ותסתכלו, הגבר מנסה להגן על הבשר, מנסה להעיף את הדוב מהמנגל. ומה זה אמיץ? אבל בכל זאת הייתי אומרת ש... זה לא הדבר הכי חכם שהיה אפשר לעשות. כי לדעתי, עדיף שדוב יאכל כמה פרגיות מאשר שיאכל אתכם. ואם זה היה קורה בגינה שלי, הייתי מוותרת על הבשר. הייתי אומרת לו, קח את מה שאתה רוצה ובורחת. הייתי סוגרת את כל הדלתות בבית. העיקר שדוב לא ירצה לאכול אותי. וטוב שבארץ זה לא יכול לקרות. בטח את הסרטון הזה צילמו בקנדה או בארצות הברית או ברוסיה. שמעתי ששם זה לא דבר כזה נדיר. או, והחתולה הזאת ממש דומה לחתולה שלי לטאצ'ה. יואו, איזו ילדה מגעילה, מה היא עושה? למה היא מציקה לחתולה שלה? היא מפחידה אותה? היא משחקת כאילו היא רוצה להרביץ לה? או, וזאת בדיוק התגובה שהייתי מצפה לראות. ותכלס מגיע לה. כי זה לא משחק טוב כביכול להרביץ לבעלי חיים. זה לא כיף, זה לא מצחיק. כי החתולה לא יודעת אם היא משחקת איתה או שהיא באמת רוצה להרביץ. אבל הילדה בטח גם לא אשמה. כי מאיפה היא יודעת שאסור לעשות דבר כזה אם אף אחד לא הסביר לה? זה אמור להיות על האחריות של ההורים שלה. כי הם היו אמורים להסביר לה מה מותר לעשות ומה אסור. איזה צביבון חמוד! וואו, הוא כבר לא נראה לי כזה חמוד. הוא רצה לגנוב לתיק. איזה חוצפן! תראו, הוא פשוט יצא מהפארק, ראה שיש שם אנשים ורצה לגנוב לבחורה את התיק שלה. הוא בטח חשב שיש לה שם אוכל, אוכל מיוחד לדביבונים, כי אין לי מושג מה עוד היה יכול לעניין אותו. בטח לא הארנק שיש בתיק, כי הוא לא יכול לקחת את הכסף וללכת לחנות לקנות משהו. אבל השוד הזה נכשל. ואני מאוד מקווה שנהנית מהסרטון. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים מצחיקים ומגניבים, אני ממליצה לכם ללחוץ על הקישורים האלו, וגם להירשם לשני הערוצים שלי, ולהפעיל את הפעמון. וניפגש בסרטון הבא. ביי!